את המרצה הבא כבר הצגתי, אבל בכל זאת, פרופסור אריה נאור, שליווה הרבה מאוד התפתחויות מדיניות ופוליטיות ועם קריירה אקדמית מרשימה, יעלה ויבוא. אריה, בבקשה. בוקר טוב לכולם. שומעים אותי? לא שומעים. עכשיו שומעים? טוב, הנושא שאני התבקשתי לדבר עליו הוא לשים את רעיון או דוקטרינת קיר הברזל של ז'בוטינסקי בהקשר שיטתי, בהקשר המחשבה שלו. אז צריך להבין, הוא כותב את זה בהקדמה לאותו מאמר, שבאופן עקרוני הוא מתייחס אל הערבים כמו אל כל בני האדם האחרים, מתוך שוויון נפש אדיב. לא אכפת לי. אני אקרא לכם כמה שורות מתוך ההקדמה הזאת. המחבר של שורות אלה נחשב לאויבם של הערבים, למצדד בדחיקת רגליהם מן הארץ וכולי, אך אין זו אמת. מבחינה רגשית, יחסי לערבים הוא כיחסי לכל שאר העמים. שוויון נפש אדיב. מבחינה פוליטית, הוא נקבע על סמך שני קווים מנחים. האחד, דחיקת רגליהם של הערבים מארץ ישראל בכל צורה שהיא, נחשבת בעיניי לבלתי אפשרית בהחלט. בארץ ישראל יהיו תמיד שני עמים. והשני, אני גאה על השתייכותי לקבוצה שניסחה את תוכנית הלסינגפורס. תוכנית הלסינגפורס זה התוכנית שהקימה קבוצה של אינטלקטואלים יהודים ברוסיה ב-1956, כאשר היו ניצני ליברליזציה באימפריה הצארית, והם נאספו בעיר הלסינקי, שנקראה הלסינגפורס בשפה הפינית המקורית, כי זה היה בשולי האימפריה, ולשם המשטרה החשאית הרשתה להם להתכנס, והם העלו את הרעיון שאותו שאבו בעצם מהמחשבה האוסטרו-מרקסיסטית בדבר אוטונומיה פרסונלית תרבותית כבסיס להסדרת מעמדם וענייניהם של המיעוטים הלאומיים בארץ רבת לאומים. זה אחר כך מתגלגל בתהליך גלגולם של רעיונות לתוכנית, לרעיון האוטונומיה שז'בוטינסקי מדבר עליו הרבה מאוד בכל מיני הקשרים כדגם לפתרון הסכסוך עם ערבי ארץ ישראל, ובסופו של דבר מגיע גם להסכם קמפ דיוויד של מנחם בגין ואנואר סאדאת בגלגול מסוים של הרעיון הזה. מכל מקום, ז'בוטינסקי כותב פה שהוא גאה על השתייכותו לאותה קבוצה שניסחה את תוכנית הלסינגפורס, כלומר זכות להתארגנות לאומית, קולקטיבית, זכויות לא רק אינדיבידואליות לבני המיעוטים, אלא גם זכויות קולקטיביות. ניסחנו אותה, הוא כותב, לא רק ליהודים, אלא לכל העמים. ויסודה הוא שוויון זכויות לכל העמים. ככל היהודים, אני מוכן להישבע בשמנו ובשם צאצאינו, שלעולם לא נפר שוויון זכויות זה, ולא ננסה לדחוק את רגליהם של הערבים או לדכאם. כפי שהקורא רואה, זהו קרדו האומר כולו שלום. ואולם במישור אחר לגמרי מוצגת השאלה, האם אפשר לממש בדרכי שלום מחשבות של שלום? שהרי אין הדבר תלוי ביחסנו לערבים, אלא אך ורק ביחסם של הערבים לציונות. עד כאן לשונו. בתרגום כמובן, הוא כתב את זה ברוסית. יחסו לערבים הוא יחסו כיחסו לשאר העמים,
ויחס זה נגזר מהשקפת עולמו הכללית בדבר כבוד האדם. לפיכך שלל בלי הסתייגות את הרעיון המכונה טרנספר, כפי שהראיתי בשורות שקראתי, הרעיון בלתי מתקבל על הדעת, ומה עוד שמאז ומתמיד תמך בזכויות המיעוטים. במקומות רבים ובהזדמנויות שונות שב ז'בוטינסקי והביע נאמנות בלתי מסויגת לרעיון שוויון הזכויות, הנגזר מן השוויון כערך המבטא את כבוד האדם, וממנו נובעת המחויבות לאוטונומיה תרבותית למיעוטים בכל מקום, ובמדינת היהודים על אחת כמה וכמה. כך לדוגמה במאמר שכותרתו היא שולחן עגול עם הערבים משנת 1931, תיאר את המשטר שיקון בארץ ישראל לכשתהיה למדינה העברית. הרוב יהיה עברי, אך למיעוט תינתן אוטונומיה. שתי הלשונות וכל הדתות יזכו ליחס שווה, ושוויון זכויותיהם של האזרחים הערבים יוגשם הלכה למעשה. בחיבורו חזית המדינה של עם ישראל, שאותו הוא כתב אחרי שכבר פרצה מלחמת העולם השנייה, במסגרת מאמציו להקים צבא יהודי שישתתף במלחמה עם מטה כללי משלו במסגרת בעלות הברית. באותו חיבור הוא אף הרחיק לכת ודיבר על סגן ראש ממשלה ערבי כל אימת שראש הממשלה יהיה יהודי, וכן להפך. ובקרך שעכשיו בני מיכלסון קיבל, יש מאמר שכותרתו היא ארצו של ישראל, ושם הוא כותב את הדבר הבא. בבריטניה, וולשי יכול להיות ראש הממשלה. לוי ג'ורג', וולשי. סקוטי יכול להיות ראש ממשלה. לורד בלפור, סקוטי. גם במדינה היהודית, לכשתקום, ערבי יוכל להיות ראש הממשלה. כמובן, הם יבחרו בו. עם המצע שהוא יגיש לציבור, ז'בוטינסקי עוד האמין שבוחרים לפי מצעים, עם המצע שהוא יגיש לציבור, ימצא חן בעיני הציבור, והוא יבחר בו. ולא צריכה להיות כל מניעה בכך. זה בכלל מאמר מעניין מאוד, כי הוא כותב שם שחייב להיות גם שוויון מלא לשפה הערבית במדינה היהודית. ככה בזמן האחרון היו כל מיני מעשי חקיקה בכנסת בכיוון מנוגד. מכל מקום נחזור לעניין הביטחון. כל הדברים הטובים האלה מותנים בכך שיהיה רוב יהודי בארץ ישראל. אבל כיצד ניתן להגיע לרוב יהודי בארץ ישראל? מתוך הנחה שהיהודים ירצו לבוא, לא כמו מה שהיה, שבני הראה לנו קודם, בשנים הראשונות, שיכלו לבוא ולא הגיעו. כיצד ניתן להגיע לרוב יהודי בארץ ישראל למרות התנגדות הערבים? כדי להשיב לשאלה הזאת, צריך להבין מה מקורה של התנגדות הערבים לציונות. האם יכול להיווצר סיכוי להשלמה בין הציונות ובין העמדה הערבית בעניין ארץ ישראל? בכך דנים המאמרים העוסקים בקיר הברזל, באתיקה של קיר הברזל. את כולם פרסמנו בתרגום מחודש לעברית. אפילו האתיקה של קיר הברזל פרסמנו בשתי גרסאות. הוא כתב את הגרסה הראשונה ברוסית ב-1923 ואת השנייה ביידיש ב-1933, ויש הבדלים קטנים ביניהם. בכרך ארץ ישראל א' מופיעים שלושת המאמרים האלה, והקורא המעוניין והמעיין והמעמיק ימצא את הבדלי הניואנסים המעניינים הללו. מהי התזה של קיר הברזל? עוד שנה לפני פרסום המאמר על קיר הברזל, הוא פרסם מאמר שכותרתו יהודי חסות. יהודי חסות זה מושג בהיסטוריה של השוץ יודן, שקיבלו את חסות השליטים במקומות שבהם הם היו.
ובמאמר יהודי חסות הוא כותב כך: אנו מיישבים את ארץ ישראל בניגוד לרצונם של הילידים. התנגדותם של הילידים היא בלתי נמנעת, ועל כן אין התיישבותנו אפשרית אלא בתנאי של שמירה מזוינת ופעילה. שמירה זו אין אנגליה רוצה ואינה יכולה להעמיד לרשותנו. מכאן שחיל המצב צריך להיות מורכב מיהודים, ואם לא, אין הציונות אפשרית. זה צורת הכתיבה והניסוח שלו, החותך החד משמעי. אם כך, טוב, אם לא, אי אפשר. אבל כדאי ככה, מי שהדברים מזכירים לו ויכוחים מסוימים, כדאי להיזכר בסדרת מאמרים שכתב בן גוריון בעיתון דבר, כאשר הוחלט להעלות את עצמו ז'בוטינסקי לקבורה בארץ ישראל, בירושלים. בסדרת המאמרים הזאת שטח בן גוריון, כדרכו בצורה פולמוסית, נוקבת וחריפה מאוד מאוד, את ההבדלים בין הציונות הרוויזיוניסטית של ז'בוטינסקי ובין הציונות הסוציאליסטית הממותנת של תנועת העבודה הציונית בהנהגתו שלו. בין השאר, הוא טוען באחד המאמרים האלה, אנחנו, תנועת העבודה, רצינו וגם הקמנו ארגון הגנה שלנו, מופעל על ידינו, ביוזמתנו. וז'בוטינסקי, מה הוא רצה? שהאנגלים יעשו בשבילנו את העבודה. ועם כל הכבוד, כשאנחנו מסתכלים בטקסטים הללו, זה פשוט עיוות של השקפתו של ז'בוטינסקי. הרבה פעמים במהלך פולמוסים פוליטיים קובעים מה עמדתו של היריב ומתווכחים איתה. זה שזאת לא עמדתו של היריב, זה בכלל לא משנה. יותר קל לי להתווכח עם העמדה שלו כשאני מנסח לו אותה בצורה שהיא לא תשכנע. והיום שאנחנו בתוך מערכת בחירות, אתם יכולים לראות את זה בכל יום, בכל ערב, מי שעוקב אחרי הסרטונים השונים, זה ממש א' ב' של התעמולה. התפיסה של ז'בוטינסקי לא הייתה שהאנגלים יעשו לנו את העבודה. בשום פנים ואופן לא, אנחנו לא רוצים להיות עוד פעם שוץ יודן. אנחנו צריכים לעשות את זה. חיל המצב צריך להיות יהודי. אבל פה נכנס... מיד. פה נכנס הרעיון של הלגליזם. כל הזמן ז'בוטינסקי רוצה כוח מגן לגלי. סיפר לי אברהם תאומי, זה האדם שבעצם הקים את האצ"ל, שהוא בא אחרי הפילוג שהיה בסניף ההגנה בירושלים בעקבות מה שהיה ב-29, לא ניכנס לזה כעת. תאומי בא אל ז'בוטינסקי ב-1931, כשז'בוטינסקי התכונן לקונגרס הציוני והכין את נאומו, והפציר בו לקבל אחריות על הקבוצה שפרשה מההגנה והקימה ארגון מחתרת עצמאי. ז'בוטינסקי אומר לו את הדבר הבא: אני כבר שנים נאבק על לגליזציה של ההגנה, ואתה בא ומציע לי להקים ארגון שיהיה פחות ופחות לגלי, עוד יותר בלתי לגלי. זה לא מתאים, לא רוצה. עברו כמה שנים עד שהוא קיבל על עצמו להיות הסמכות העליונה של האצ"ל, וזה היה קשור בפרישה מההסתדרות הציונית והקמת ההסתדרות הציונית החדשה, אבל לא ניכנס לזה. הרעיון של הלגליזציה, של הלגליזם, שהוא אחד מגופי הרעיונות של החשיבה הרוויזיוניסטית, אומר לנו שאם אנחנו מקימים ארגון צבאי, הוא חייב להיות חוקי. כדי שהוא יהיה חוקי,
הוא צריך להיות חלק ממערכת הממשל. ברגע שמדינה או גוף שאיננו מדינה אבל נשלט על ידי מדינה מוותר על המונופול של השימוש הלגלי בכוח, אז כל הגוף הזה מתפורר. וברור שהשלטון המנדטורי לא יוותר על המונופול הזה. מכאן הרעיון של חיל המצב. כבר כשהוא בא עם הגדודים העבריים, הוא טען שאחרי המלחמה, כשהצבא יפשוט מדיו וכן הלאה, צריך להשאיר חיל מצב. והוסיף, אני לא רוצה שחיל המצב הזה יהיה מורכב מאנגלים. כי אז מה יקרה? יכולים לא למלא את התפקיד, לא להגן עלינו ולחפש את הרוצים. ואז לא הגנו עליהם. אבל הם יכולים כן להגן עליהם. ואז מה יקרה? הם ייפגעו. יהיו להם הרוגים ופצועים. ומה יהיו השלכות המדיניות של זה בבריטניה? תגידו, מה הבחורים שלנו שופכים את דמם בשביל היהודים? וזה יעורר אנטישמיות. מכל בחינה שהיא, אנחנו צריכים להגן על עצמנו בעצמנו. ואנחנו צריכים להוות את חיל המצב הזה. והנה הגדודים העבריים שעומדים להשתחרר, ויש להם סגל פיקוד, ויש להם חיילים, שהם יהיו חיל המצב. הוא ניסה לדבר על זה, אבל הממשל, עוד מתקופת הממשל הצבאי, ואחר כך כשעבר להיות ממשל אזרחי, בכלל לא היה מעוניין בכך. חיל המצב הזה, כזרוע של השלטון בארץ, כמובן שצריך להיות כפוף לרשויות של השלטון בארץ. יש נציב עליון, יש משרד המושבות בלונדון, ישנה ממשלה בלונדון. כל המערכת הזאת, כמובן, שולטת. זאת תפיסה שונה מהתפיסה שפיתח בן גוריון באותם שנים. זאת אומרת, אני לא רוצה בכלל להיות תלוי באנגלים, אני רוצה את הכל לבד. וז'בוטינסקי אומר, בלי קשר עם האנגלים, אנחנו לא נשיג את המטרה. שתי דרכים שונות, אחת ששמה את הדגש על לא חשוב מה יהיה הצד פחות חשוב הצד המדיני ויותר חשוב שאנחנו נעשה את הדברים וניצור אותם, וזה מאפיין מאוד את צורת החשיבה של תנועת העבודה, מברל לבן גוריון וחזרה. והגישה השנייה, הרוויזיוניסטית, ששמה את הדגש על הצד המדיני ועל ההשלכות הביטחוניות של הגישה המדינית הזאת. לכן, הוא כותב במאמר על קיר הברזל את הדברים הבאים. ההתיישבות שלנו צריכה להיפסק או להימשך בניגוד לרצונה של אוכלוסיית הילידים. ולפיכך היא יכולה להוסיף ולהתפתח רק בחסותו של כוח מגן שאינו תלוי באוכלוסייה המקומית. קיר ברזל שלא יהיה בכוחה של האוכלוסייה המקומית להבקיע. במילים אחרות, הגשמת הציונות מותנית בקיומו של כוח מגן, ורק בחסותו ניתן להמשיך ביישוב הארץ. זהו קיר הברזל. לא גדר ולא חומה, אלא כוח צבאי, שבכוחו לגבור על התנגדות הערבים למפעל הציוני. סליחה. לפי שיטתו של ז'בוטינסקי, ההתנגדות הזאת של האוכלוסייה המקומית, של הילידים, כמו שהוא קורא להם, לציונות, איננו דבר יוצא דופן.
כך נוהגים ילידים בכל ארצות ההגירה בעולם, בכל זמן ובכל מקום. והוא מביא לדוגמה את צפון אמריקה. שטח עצום שהספיק לכולם, לכל האוכלוסייה המקומית ולכל המאגרים. אבל האוכלוסייה המקומית התנגדה לבואם של המאגרים. ואז קרה מה שקרה. אותו דבר באוסטרליה, אותו דבר בדרום אפריקה. ארצות הגירה הן ארצות שבהן יש קונפליקט בלתי נמנע בין האוכלוסייה המקומית ובין המאגרים החדשים. סליחה? קונפליקט בלתי נמנע. והוא מזמין את קוראי המאמר שלו להצביע על מקרה אחד בהיסטוריה שבהם הייתה התיישבות של מאגרים בהסכמתם של ילידי המקום. אבל אין דוגמה כזאת. הוא מציג את בני לוויתם של קורטס ופיסרו, כובשי מקסיקו ופרו בשם ספרד, ואת אבותינו בימי יהושע בן נון שהתנהגו כשודדים. בניגוד כותבי לפוריטנים, המאגרים הראשונים לצפון אמריקה, שלא רצו לפגוע לא באינדיאנים ואפילו לא בזבוב. ואף על פי כן נלחמו בהם הילידים. לא משום שהם חששו מפני דחיקת רגליים, אלא פשוט משום שאין ילידי המקום יכולים להסכים אי פעם לקולוניזציה בכל מקום ובכל זמן. והוא חוזר על זה שוב ושוב במאמרים ובנאומים רבים. תולדות העולם, הוא כותב, אומר בסגנון שמי שיש לו אוזן מוזיקלית היסטורית יכול להיזכר בטקסט מכונן של המרקסיזם שממנו הוא שואב את הניסוח האפודיקטי הזה. תולדות העולם, תולדות ההתיישבות הן. המקור? במניפסט, בדיוק. דברי הימים שעד כאן הם דברי הימים של מלחמת המעמדות. במקום של מלחמת המעמדות אומר של ההתיישבות. זאת ההיסטוריה, תמצית ההיסטוריה. כל ארץ תרבותית, אולי חוץ מגרמניה, היא תולדה של איזו התיישבות בעבר. ובכל תולדות העולם שהן תולדות ההתיישבות, לא הייתה מעולם אף דוגמה אחת שבה הסכימו תושבי המקום כי ארצם תיושב. במאמר שפרסם בהארץ ב-1925, הוא כותב כך, אין לך דוגמה בדברי ימי העולם כי יסכים העם היושב בארץ לקולוניזציה על ידי בני נחר. לפעמים קרובות מתנגד עם הארץ גם לאימיגרציה פשוטה. אבל ההבדל בין המושגים אימיגרציה וקולוניזציה מובן לכל. נגד קולוניזציה על ידי אנשי גזע אחר הבאים מן החוץ, נלחם כל עם הארץ תמיד ובכל מקום ובלא יוצא מהכלל. לא הבדיל בין מתיישבים בעלי טקט למתיישבים חסרי טקט. אין הבדל לגבי היחס הזה לקולוניזטור. גם בין עם הארץ העומד על רמה תרבותית ידועה לעם הארץ שעודנו פראי. טוב, תפיסת תולדות העולם כתולדות ההתיישבות מעבירה את ההבחנה בין התיישבות להגירה. הגירה שאין עם ההתיישבות, אין בה כדי לשנות את מהלך ההיסטוריה. לפיכך התנגדות הילידים למאגרים מוצאת ביטוי מרוכז וממוקד בהתנגדות להתיישבותם. בני תרבות כפראים מתנגדים באורח אינסטינקטיבי לקולוניזציה של ארצם משום שאינם רוצים שותפות בבעלות על הארץ. מכאן שהתיישבות מאגרים מוליכה באורח אוטומטי לסכסוך עם הילידים, בין שמדובר בארץ רחבת ידיים המיושבת בדלילות
בין שמדובר בארץ קטנה ובצפיפות אוכלוסים גבוהה יותר. מכיוון שהסכסוך בין הילדים למתיישבים הוא בלתי נמנע, יש לדון בממד הצדק שבו. השאלה מי צודק בסכסוך? תשובתו של ז'בוטינסקי היא שגם הילידים הבאים בטענות בשם הזכות הנובעת מן החזקה בקרקע, כפי שעושים נציגי הערבים בכל ויכוח, גם הם תפסו בעבר את האדמה מידי אחרים. החזקה כשלעצמה אינה מקנה זכות למנוע בעד אחרים מלהגר ומלהתיישב, בתנאי שיש מקום מספיק לכולם. הסטטוס קוו כשלעצמו אינו מבטיח צדק. המבחן הוא מבחן המצוקה, כלומר מבחן הצדק היחסי. כפי שאמר בעדותו לפני ועדת פיל ב-1937, כל בית דין בבואו לבדוק שתי טענות זו מול זו, חייב להודות כי לשני הצדדים יש טענה כלשהי. ולמען חרוץ דין צדק, על בית הדין לשקול מה חייב להיות הצידוק היסודי לתביעות האנושיות כולן, הן של יחידים, הן של קיבוצים. מה הוא חייב להיות אם לא עשיית המאזן המכריע והנורא של המצוקה? דברים דומים אגב אמר ויצמן לפני אותה ועדה בדיוק. אך מאזן המצוקה, כלומר מאזן המחסור, הציע ז'בוטינסקי לערוך על ידי הצגת שלוש שאלות מפתח כדי להגיע להכרעה בעלת תוקף מוסרי. הצד התובע דורש לקבל, הצד הנתבע מסרב לתת, ועקרון הצדק היחסי יאזן בין העמדות השונות. השאלה הראשונה שיש להציג היא שאלת הצורך האובייקטיבי של הצד התובע. השאלה השנייה, שאלת יכולתו האובייקטיבית של הצד הנתבע לקבל את התביעה ולהמשיך להתקיים. השאלה השלישית היא שאלת הזכות ההיסטורית. רק אם התשובה לשאלה הראשונה היא שהתובע זקוק לאדמה והנתבע יכול לוותר עליה ולא יישאר בשל כך משולל אדמה משלו, רק אז יבוא תורה של שאלת הזכות ההיסטורית. אם אין לתובע צורך אובייקטיבי באדמה, אין לו בסיס מוסרי לתבוע אותה מידי המחזיק בה בפועל. גישתו של ז'בוטינסקי היא אפוא אינסטרומנטלית במובהק. הוא אינו תומך את עדותיו בעולם אקספרסיבי של סמלים ומיתוסים, מכונני זהות לאומית ושאיפות בעלות תוקף סובייקטיבי, אלא בצורך האובייקטיבי של הצדדים. רק אם הצד התובע שינוי בסטטוס קוו זקוק לטריטוריה מושא התביעה, והצד הנתבע יכול לוותר עליה, ועדיין תהיה בידו טריטוריה מספקת למילוי צרכיו שלו, רק אז יש לשאול למי משניהם זכות היסטורית בקרקע או בטריטוריה האמורה. זכות היסטורית אינה אפוא בסיס לתביעה, אלא סיוע לתביעה. הבסיס ומאזן המצוקה. דגם זה של עריכת מאזן מבטיח עשיית צדק בין הצדדים, משום שהוא מאפשר רוויזיה כזאת של חלוקת כדור הארץ בין העמים, כדי שאלה מבין העמים שלהם אדמות יותר מדי, ימסרו את חלקן גם לאלה העמים אשר מעט מדי להם, או שהם משוללים אדמה לגמרי, למען תינתן אפשרות לכל העמים לענות מזכות ההגדרה העצמית. או בהזדמנות אחרת, הוא אומר, ישנה נקודת ההשקפה של היובל. הוא מדבר הרבה על רעיון היובל המקראי כבסיס להסדרת הצדק החלוקתי בתוך המדינה. אבל הוא מנסה לעשות פה השלכה של זה גם למדיניות חוץ. מהי נקודת ההשקפה של היובל? מי שאין לו כלום נותנים לו, מי שיש לו יותר מדי לוקחים ממנו, מי שנלקח ממנו חוזר אליו. כך ביקש לבסס את היחסים הבינלאומיים על אותו רעיון של רפורמה אגררית
ברוח רעיון היובל המקראי. ואולם, מה קורה במקום שאין הכרעה שיפוטית, או ברוח הימים האלה אין גישור ופישור? הרי לשיטת ז'בוטינסקי, הילידים מתנגדים והתנגדו תמיד לקולוניזציה של ארצם. ומה יש לעשות באין נכונות ליישוב המחלוקת בדרכי שלום? תשובת ז'בוטינסקי היא שבמקרה זה, ובהנחה שמאזן המצוקה נוטה לצד המתיישב בטריטוריה המוחזקת בידי עם אחר, אין מנוס מכפייה. וכך הוא אומר. האדמה אינה שייכת רק לאלה שיש להם יותר מדי קרקע, אלא גם לאלה שאין להם ולא כלום. הפקעת חבל ארץ מעם באה לאחוזות גדולות, כדי להכין בית לעם נע ונד, מעשה של צדק הוא, ואם העם באה לאחוזות הגדולות אינו רוצה בכך, וזה טבעי בהחלט, יש להכריחו לכך. אמת קדושה שלמען הגשמתה מן ההכרח להשתמש בכוח, אינה פוסקת מלהיות אמת קדושה. העיקרון המנחה הוא איפה הצדק. הזכות הטבעית להתקיים אינה מותנית בנכסים, וגם מי שאין בידו מאומה זכאי לבית, בין שמדובר בפרטים בתוך המדינה, ובין שנאמר בעמים, בקהיליית העמים. השקפת ז'בוטינסקי על זכויות חברתיות הוליכה אותו לקביעה שכל אדם זכאי לדיור, מעון בלשון חמשת הממים המפורסמים שלו. מקור הזכות הוא הצורך האנושי. אותה זכות הקיימת במישור שבין הפרט לחברה, קיימת גם במישור שבין הקולקטיב הלאומי לחברה הבינלאומית. הצורך הוא המקור והוא הצידוק לזכות לבית. זכות פרטית כזכות לאומית. שתי הזכויות עומדות על עקרון השוויון, שאותו הוא כינה פן בזילאה אוטופי, שבמידה מסוימת בא לידי ביטוי אצלנו בישראל בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו שכוננה הכנסת בשנת 92. מעקרון השוויון נגזרת ההדדיות, שבלעדיה לא תתקיים שום חברה אנושית, והעולם יהפך כדבריו לזירה של חיות טרף. הלגיטימציה של השימוש בכוח מבוססת בשיטתו על עקרונות מוסריים, על הצדק ועל השוויון ועל כבוד האדם. מתוך כך היא מוגבלת רק למקרים הניתנים להצדקה אובייקטיבית על בסיסם של עקרונות מוסר רציונליים. הלגיטימציה לשימוש בכוח ניתנת אפוא כדי שלא יהיה עולמנו זירת מרוצים של חיות טרף, לא כדי שאנחנו נתנהג כמותן. זה לא כמו שאמרה מישהי על חיות. לא. עכשיו, אחרי שמניחים את היסודות הכלליים, עוברים לצד הפרטיקולרי. מבחינה פרטיקולרית הוא אומר את הדבר הבא. שורשו של המצב בארץ ישראל נעוץ בעובדה האיומה שבין דרישתו המינימלית של הערבי המתון לבין דרישתו המינימלית של הציוני הזעיר גם כן אין גשר מחבר. זהו פער טרגי. התוצאה היא חוסר יכולת לעשות הסכם בין הציונים ובין הערבים. על הסכם מרצון בינינו לבין ערביי ארץ ישראל אי אפשר לחלום, לא אתה וגם לא בעתיד הנראה באופק. מחוץ לאלה שאינם סומים מלידה, הבינו כל אותם הציונים המתונים כבר מזמן, כי אין תקווה, אף הקלושה ביותר, להשיג את הסכמתם של ערביי ארץ ישראל להפיכתה של פלסטינה לארץ בעלת רוב יהודי. אז מה לעשות? אם זה המצב, להקים כוח שבחסותו אפשר יהיה להמשיך את העלייה וההתיישבות. כל הטיעון הזה
ששיקולים של מוסר אובייקטיבי משולבים בו, היה אפשרי בשנות ה-20, בין השאר, לא רק, אבל בין השאר, משום שהערבים נתפסו כאיזה מין קולקטיב אחיד. לא דובר על היהודים מול הפלסטינים. יש אומרים שהפלסטינים עוד לא ידעו שהם פלסטינים, הם עוד ראו את עצמם כערבים. כך גם התייחסו עליהם בוועידות הבינלאומיות, עד החלטת החלוקה של עצרת האום ב-47, שדיברה על מדינה ערבית ומדינה יהודית. An Arab state and a Jewish state. Not a Palestinian state. כשזאת ההתייחסות, יותר קל להגן על טיעון מוסרי מהסוג הזה. היום זה פחות קל, אני לא אומר שזה בלתי אפשרי חס ושלום, אבל צריך להביא בחשבון את השינויים הנובעים מהשינויים בדמוגרפיה ובהתייחסות ובפוליטיקה הזהות שהשתנתה לחלוטין אחרי מלחמת העולם השנייה. עוד כמה הערות. מצד אחד ניכר בכתבים הללו פיכחון פסימי המוליך להסתמכות על כוח המגן העברי כקיר ברזל שרק בחסותו ניתן להמשיך במפעל ההתיישבות עד אשר ייווצר הרוב היהודי בארץ, כלומר תקום המדינה. מצד אחר יש כאן נטייה לאוטופיזם. המתבטא בחלוקת סמכויות השלטון לכשתקום המדינה, בשוויון זכויות מלא, באוטונומיה תרבותית. בסיום המאמר על קיר הברזל, שרבים מצטטים את כותרתו ונשבעים בשמה ולא קוראים אותו עד הסוף, בסיום המאמר הוא כותב כך: מתי יכול להיות שלום בארץ ישראל? כאשר הערבים יווכחו שהם אינם יכולים להתגבר עלינו ולהשליך אותנו הימה, ואז יש, כשלא יהיה להם עוד זיק של תקווה להיפטר מאיתנו, יופיעו המתונים, יציעו ויתורים הדדיים, יתחיל תהליך של מיקוח, והוא עשוי להניב הסכם, ושני העמים יוכלו לחיות בשלום ובשכנות טובה. בשנת 2000 יצא לאור בלונדון ספרו של פרופסור אבי שליין מאוניברסיטת אוקספורד על מדינת ישראל והעולם הערבי, תחת הכותרת The Iron Wall, קיר הברזל. על גבי כריכת הספר נתפס תצלום של טור זחלמים של צה"ל, ובהם חיילים מחייכים ומניפים רובים ומקלעים. כלי הרכב והרובים הם מהסוג ששימש את צה"ל במלחמת ששת הימים, וגם אותות השמחה של החיילים אינם מאפיינים את המלחמות שפרצו אחר כך. כותרת הספר היא קיר הברזל, ישראל והעולם הערבי. אין צריך לומר שפרופסור אבי שליין הוא לא מהציונים הקיצוניים ביותר. הוא לא רדיקל ציוני. כל מי שקרא את כתביו יודע שהוא מהמבקרים החריפים ביותר שלנו. והוא מאבות הגישה שמכונה היסטוריונים חדשים. אינו נמנה על תלמידי ז'בוטינסקי, בקיצור. ומתוך גישה ביקורתית, הוא סבור שהשפעת ז'בוטינסקי על המחשבה המדינית הציונית הייתה רבה מכפי שנוטים לחשוב. לדבריו, המאמר על קיר הברזל השפיע על גיבוש המדיניות הציונית כולה. והוא מסביר כך: בהשראת רעיונות מרקסיסטיים ואידיאלים סוציאליסטיים, שללה תנועת העבודה בראשיתה את גישת ז'בוטינסקי בעניין בניית כוח צבאי והשימוש בו. הציונות של הימים ההם האמינה בעלייה ובהתיישבות,
וז'בוטינסקי גרם לשינוי בערכת הגורם הצבאי ומשקלו, עד שלבסוף הייתה זאת תנועת העבודה שהתקרבה להגשמת השקפתו, בלא להודות בכך בפומבי. למעשה, גם מנהיגי תנועת העבודה אימצו את האסטרטגיה של קיר הברזל, והדבר בא לידי ביטוי מובהק במדיניותו של דוד בן גוריון, שאותו מכנה שליים בונה הכוח הצבאי של היישוב ומקים מדינת ישראל. זה מעניין. יש פה קצת דיאלקטיקה היסטורית, שבן גוריון, דווקא הוא, מגשים תורת ז'בוטינסקי. בן גוריון, האדם שביחסיו עם ז'בוטינסקי שימשו בערבוביה קרבה ומרחק, מי שלא ראה, שיראה את ההצגה של א' ב' יהושע, איך הוא עשה חביתה לז'בוטינסקי בדירה שם בלונדון. הייתה ביניהם מערכה עמוקה ומסתמה בלא גבול. ובן גוריון הוא שעשה את אחד מרכיבי הראשיים של האידיאולוגיה ז'בוטינסקאית לדוקטרינה מדינית מרכזית בישראל, לפי שליים, וכנראה שיש בסיס לדברים האלה. אין לשכוח שדוקטרינת קיר הברזל היא דו-שלבית. בשלב הראשון תכליתה לאפשר את המשך המפעל הציוני, את העלייה ארצה ואת ההתיישבות בה, למרות התנגדות הערבים. אבל בשלב השני תכליתה לאפשר מסע ומתן עם הערבים בארץ ועם מדינות ערב, המבוסס על ויתורים הדדיים. לשם כך צריכה להתקיים הרתעה, כלומר, הכרה בחוסר היכולת להתגבר על המפעל הציוני. כאשר יאבדו הערבים את התקווה להיפטר מאיתנו, או אז ייפתח פתח למסע ומתן, ואני מצטט, בשאלות מעשיות, כגון מתן ערובות נגד דחיקת רגליהם מן הארץ, או בעניין שוויון זכויות, או בדבר ישות לאומית עצמית. ואני מאמין ומקווה שנוכל לתת להם ערבויות כאלה שירגיעו אותם, ושני העמים יוכלו לחיות זה בצד זה בשלום ובהגינות. זה לא כבר, באיזה כנס שנערך באוניברסיטת תל אביב, ניסה אחד החוקרים, דוקטור שומסקי, לטעון שבמשפט הזה ז'בוטינסקי מסכים למדינה פלסטינית, רחמנא ליצלן. כי הוא אומר ישות לאומית עצמית. אבל זאת פרשנות מעוותת לחלוטין של הביטוי. אצל ז'בוטינסקי ישות לאומית עצמית פירושה אוטונומיה. ובמבנה הקונסטיטוציוני שהוא חוזה למדינה היהודית, יהיו בה לפחות שתי אוטונומיות, אחת של היהודים ואחת של הערבים. ומכיוון, ואפשר יהיה לקיים עוד אוטונומיות נוספות, אם תהיה דרישה מצד ציבורים מסוימים שיחיו כאן, שירצו גם כן אוטונומיות כזאת. והאוטונומיות התרבותיות הפרסונליות האלה נטולות בסיס טריטוריאלי, כי בסיס טריטוריאלי לאוטונומיה מוליך לחלוקה פיזית בסופו של דבר. האוטונומיות האלה הן מה שיאפשר את החיים בצוותא. זה החזון שדוקטרינת קיר הברזל נועדה להגשים במציאות ההיסטורית. יצירת הרתעה אמינה היא מבחנה העליון של הדוקטרינה, ותכליתה הסופית היא ששני העמים יוכלו לחיות זה בצד זה בשלום ובהגינות. מי ייתן ותחזינה עינינו.